לראשונה בתולדות המדינה יזמה עיריית תל אביב יפו תוכנית רבעים מפורטת, הקובעת את מערך יהודי הקרקע בעיר הסואנת. כדי לבחון לעומק כיצד תשפיע התוכנית על תושבי העיר והיזמים, ערכנו סיור ברבעים 3 ו-4 וסרטטנו את השוני בין השכונות וגבולות הגזרה. המטרה היא בעצם שכל עיר ועיר תקדם תוכנית לפי הצרכים שלה, לפי היקפי תשתיות, עומסים וכיוצא באלה. הרציונל היה ליצור ודאות שכל אדם, בין אם זה דייר, בין אם זה יזם, או כל אדם אחר שרוצה להתקשר בתהליך של התחדשות עירונית, בעצם ידע בדיוק מה הוא מקבל. נעשה לנו סדר בתהליך של איפה יש יותר זכויות, איפה שיש פחות תמריצים. גבולות הגזרה מאוד ברורים לנו היום, יש סדר גם בסוגיה הזאת, מדרום אזור בוגרשוב וארלוזרוב, מתחם אונסקו, צפונית לארלוזרוב, מערבית לאבן גבירול, עד לפארק הירקון רובע 3, ומזרחית לאבן גבירול, מתחם רובע 4, ששם יש יותר תמריצים באופן יחסי לרובע 3. פה אנחנו יכולים לראות דוגמה מצוינת בהבחנה בין רובע 3 לרובע 4. בניין ברובע 3 שקיבל היתר לתוספת של קומה וחצי בלבד, ללא תוספות אופקיות, הרחבות מסוימות. אנחנו יכולים לראות שבאיזשהו מקום הוא כן שומר על הצביון של האזור, של הסביבה. אני לא בטוח אם אדם סביר ילך לו פה ברחוב ויגיד, זה פרויקט של תמ"א 38. לצערנו הרב, על אף העובדה שלכאורה יש לנו פה ודאות, אנחנו עדיין מזהים מגמה שהיא לא נפתרה עד הסוף אצל המחוקק, וזו הסוגיה בעצם של היטלי ההשבחה. הבעיה העיקרית היא שהיום אנחנו לא יודעים בוודאות של 100% שהפרויקטים האלה יוגשמו, יצאו לפועל, ולכן גם הוועדות המקומיות לא בהכרח מגיע להן היום את התשלום בגין היטל ההשבחה, וצריך להתייחס לזה גם ברגולציה, אבל כטיפ שלי לפחות, לפני שהולכים אם בכלל לתהליך כזה, אז צריכה להיות ודאות מינימלית, לפחות במישור הקנייני. המיפוי הזה של כל התהליך מתחילתו ועד סופו, בעצם א', בראש ובראשונה דורש אנשי מקצוע מקצועיים שידעו לאמוד כל משוכה ומשוכה בדרך. אבל בסוף, אם אנחנו רגע מזקקים את זה לסוגיה מול העירייה, מול הוועדה המקומית, אני חושב שהדבר הכי חשוב זה לקבל את תיק המידע, להבין בדיוק מה מותר, מה אסור, במקביל ליצור את הוודאות עם שמאי הוועדה המקומית, כמה היטל השבחה יידרש בתהליך, לבוא לדיירים, ליצור שקיפות מלאה עם שולחן עגול עם הדיירים, ובעצם לראות כבר בשלבים המאוד טרומיים הללו, אם יש או אין הסכמה של בעלי הזכויות, הואיל ואם אין לי את זה, וקיבלתי יותר בנייה, והלכתי עם זה עכשיו למפקחת על הבתים המשותפים, אני פשוט לא אוכל לקדם ולממש יותר הבנייה, על אף שלכאורה יש לנו פה ודאות. ראינו היום בעצם את ההבחנה המובהקת בין האזורים, בין אותם קווי תפר שהגדירה העירייה מכוח תוכניות הרבעים. ניתן לראות היטב שיש שוני מהותי באופי, בצביון, בקו של הבנייה, אופי שימים יגידו אם הוא יצלח באזור רובע 3 או לא, או אם בכלל, גם ברובע 4, על כל ההגבלות, על כל המשוכות שצריך לעבור, ונחיה ונראה.